Orta wie lang? תקשיב, אני אחרי הלייב, עכשיו אחרי הפתיחות, אני אלך לערוך את הסרטון. אוקיי, שמתי לייב. הוא מזמין אותי. איפה לוחצים? אני אשלח לו, שמע, אחר כך בוא נעלה. בא לכם טילטד? או דיילי? רוצים דיילי כי אנחנו טילטד ואנחנו עם כתר, אז... לא נורא, אנחנו יכולים... טוב, בוא לקרוא, בוא לקרוא. יאללה, רוצים לעשות חפלה? לא, אתם כמו שעשינו להם בבוקר, חפלה. פשוט הולכים... אחד על השני כבר. רוב, פתחתי עכשיו את הלייב. הם אור, הולכים ביחד, עושים חפלה, כמו שעשינו, אני לא עושה... פשוט הולכים ביחד, אז אי אפשר כמעט להרוג אתכם. נכון, ומרציתים אנשים שרואים. ככה עשינו בבוקר. הורים מספים את זה, אני מקווה מאוד שהוא יודע שאני לא, אבל פה לא צריך, פה לא צריך. אם אתה בלייב, אני יום תשחק איתך. בואו תשחק על גן שלך לבן הסדו. אין לכם מה. אוי, גנבת את השוט גן, סתם. אוי, שומעים את הלייב בדיליי כזה. אני בלייב. מרום. איך אני רואה כמה אנשים יש בלייב? תפסיק את הלייב. אי אפשר לעשות את זה. לא, פשוט שימליך את הווליום. כן, עכשיו בלייב אני ממליך את הווליום. איך אני רואה כמה אנשים יש בלייב? הנה גם אייל מזמין אותי. גם אותי. הוא הזמין גם לי לבסוני. כן, גם עכשיו. מי יזמין אתכם? חבר. אייל. אורי? אייל. כי אותי אורי מספים. אורי, ומה אתה רואה? הרבה מספים איתי עכשיו, אני לא יודע למה. הרבה מזמינים. אולי הם רואים שאתה בלעד. אני סתם יורף לרגן למעלה. כי אין לי מה לעשות איתו, אני לא רוצה לזרוק אותו, אז אני יורד כל הפלאגלים. מצאתי. תגיד, שאולתי טוב בלייב? אתם רוצים אולי שאני אכניס את הילה למטר ו... לא, אנחנו כבר ארבע. אני אעשה אבל. רוצים בגלל זה. עזוב את זה שכאילו מלא אנשים מספים אותנו, עזוב. פשוט אל תאשר אותם. תאמין לי, מספים אותי ביום חמש אנשים ברצף, אני יודע מה אני אומר. או, רוצה אחרי זה לעשות גיוס עם עוד ילדים? אחר כך נעשה בי, אוקיי. אבל לא נעים לי לנטוש אותם. זה לא לנטוש, לא היית איתם והם גם ביחד. כל אחד לבד. כן, זה ממש לא נעים, אבל הם צריכים להבין שבסקוואד לא עושים אינווייט, במיוחד שאתה באמצע משחק. אז עכשיו כאילו עושים טורפנים. אני אגיד לכם את האמת, אני די מרגיש רע עם זה, כי אתם עשיתם לי את זה מקודם, ואתה אוהב. הם עושים יישוב אינווייט. אחי, למה שבכלל יעשו... הם ביחד. תקשור איזה מפגרים האנשים האלה שעושים אינווייט, כאילו. זה מעשה מאוד מאוד לא חכם, כי בגלל ש... אז אם אתה מאשר... אז רק כאילו, אז אתה רק, אז אתה יוצא לך מהמשחק וזה מתסכל. אז אם היה לא יודע, אם היה יודע שאני עם כתר, הוא לא אומר לי לצאת. כאילו, לא מודעים לזה, אבל זה עדיין טמטום, כאילו. רום, תקים, זה בכלל לא הפקרה, הם אפילו לא היו בפארטי שלנו. אז אחרי המשחק הזה משחקים את המקרה, כי דאג, לא נעים, באמת שלא נעים. מה לא נעים? אתה לא מאלה שמספים אותם. רום, אנחנו רוצים סקוואד, רום. רום, מה זה לא נעים? הם ביחד, זה לא שאנחנו מפקירים מישהו אחד. ביחד הם עושים לך אינווייט וזה עושה רע, אתה מבין את זה? לא,
טוב, בקיצור בואו נדבר על זה בלייב הזה. כן. יש סופים בלייב, נגיד. אנשים חייבים ללמוד שלא עושים אינווייט שבאמצע משחק, כאילו. למה? כאילו אוצר, אבל... כן, אחי. כי אם מישהו עושה לך אינווייט ואתה מאשר אותו, אתה רק מוציא עצבים ויוצא ממנו. שיעשו את הדבר החדש הזה, שזה מכניס אותך עם מאשרים. אה, איפה את המגדל? אמור להיות פה המפלצת הזאת. בית קטן, סתם. בואו, לוטם, בואו נפיל עוד מגדל פה שיצא כל הלוט, ירד. הנה, בואו את זה, לוטם. נשים להפיל את כל... כל קון. סבבה. היה פה קון, סליחה. לא את הכל, אבל נתחיל כאן. רומי, כנראה כאשר מישהו שעשה אינווייט. בטח הוא יושב מישהו שעשה אינווייט, הוא בטח יצא, אם הוא גבר, הוא יצא, כאילו. אם הוא לא, אם הוא לא יצא ממנו, אם הוא לא יחזור אלינו בהמשך המשחק הזה, אני אזמין, אני אביא את אייל. אייל אחר. תורי לא נראה לי, כי שומעים פעמיים, וזה בלייב ממש מציק. אייל גבר. כיף שחק עם אייל. אני ולא אתם מפעילים פה מגדל. כן, נכון, שם קיימים. זהו, מדרגות רק. אה, אולי גם לעמוד בצד, אני לא יודע. הנה, קי, קי, קי. אין לי מושג למה הם עושים להפיל את קוני, אבל אני אמשיך בשלישה עם אותו. אורי, אם אתה שומע את זה, שתדע כאילו, אל תיקח את זה ללב. וואי, לא פגשנו אנשים בכלל, איזה מוזר זה. כן, לא בא לי טוב, אבל אורי, לא. אה, אורי! לא איתנו. אני כאן. אני עזבתי אתכם. בוא, בוא אליו, בוא אליו. אורד אפיק, לוטם, אה, נעזוב את האורד אפיק. מה עשינו? מה זה היה? לא, היה שם אורד אפיק, אבל עזוב את זה. אוקיי. הבנתי. אחי, חבל, הספוד יבוא. כאילו, את ליאו, טוב, אני יכול להזמין אותי, יאללה, מזמין אותי. כן, תזמין. אתה באמת נכנס אליו שאתה באמצע משחק עם כתר? לא, מזמין אותו לאינווייט. מה? אנחנו באים. לא, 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 אתם לא באים. אני רגע שמתי לנספיד ואני נפלתי. יואו! הם לקחו לך את הכתר, שוב. לא יודעת אם היינו עורים עליו זה אותו זמן, אבל... וואי, אייקי, זה לא יכול לראות מהר, אה? לא, פתאום, פתאום. אם עוד מישהו עושה אינווייט, אני מסיגת עליו. רק, וואי, לא. אבל וואו, הגרנדים האלה. כן, וואי. אחד שם בנוק, לא יותר, אחד שם בנוק. כן, ראיתי. אבל למה יש לנו אנשים מהצד? זה כזה מהצד. מה? יואו, הנה פה מהצד, אתם. לא, לא, הקראון שלי, לא. טוב, יש... פשוט באים לפה מלא אנשים, פשוט. יופי, יופי, תברח ואחרי זה תחבור, כן, כן. וואו. איזה בריחה מטובעת. כן, נהג שוטי. יאללה, אני עכשיו עליו ביוטיוב. הם רוצים אחריך? לא יודע, לא? רומי, תקשר אליי. ענת שוטינג פה שעמד. יכול לבדוק. כנס לערוץ שלי, לערוץ סלייבים. לא, אתם, בבקשה תלך לקארדים שלנו. הצלחתי סוף סוף. חכה, אני מחפש איזה איל. לא משנה מה, אני אחזור לבית שלנו. אתה יכול פשוט עם הרכב להרים לו את הקארד. הנה, אורי ופיק, לא, אתם. אה, זה לא נותן לי לצאת. אופ! מה? מה? לא נותן לי לראות את זה. לא יודע, זה לא עבד לי להחליט. לא יודע, אתה מת לפריפה, תיזהר. גם יש לו בשר, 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 כן, כן. לא, לא, אחד ה-HB, אימאלי. אוקיי, אני... יואו, אחד ה-HB, איך קרה? אני לא מאמין. יואו, יום דורם. אני נגד כל הסיכויים. What the fuck? או, חדש! יואו, דאג! תראה לו, גלר, גלר! מקסימום, אתה תמות, גם הוא ימות מהפריפה. פלר גן, פלר. לא, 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 לא! שרפתי את עצמי! מה, מי נכנס? טוב, תצאו, תצאו. אדלר נכנס. זה לא אדלר? לא, זה הדרג, קוראים לי יאללה דרג, זה אפשר כמו שם של מחלה.
זה אמר לי בכי. אדרת. יאללה, למה קוראים לך אדרת? לא, זה השם שלך. אני תתחילו בינתיים עוד משחק, כי אני בדיוק עושה שיעורים. יש לי 5 עמודים. עשיתי כבר 3. אני אזמין את רום, רום מספים אותי. כרגיל, ילד מעצבן שמספים בלייב, זה לא הוא, זה כל ילד בעולם הזה. יאללה, תזמין את רום. רדי רום. יאללה, שים רדי רום. הוא אחד פה על סיטינג גאוט, אז אל תייחס, קדימה, שים לב. אנחנו לא צריכים להציל מישהו, אבל לך עוד מעט. או, אתה עדיין בלייב. כן, עדיין בלייב. נו, בבקשה, תוציאו אותי. רום, למה יצאת? אני לא מבין. אני בדקתי רגע משהו איתו. תקשיבו, אבל מטר לא נחמד ושיט. עולם, מה הוא עושה? תקשיב, אנחנו בריס, אבא. עכשיו, אני מציע לו חברות בפורטנייט. למה? בשביל שאני אוכל להיכנס אליכם במידה ואתם היום זה משחק והוא פארטי והוא יוכל לאשר, סבא? אוקיי. עכשיו, מה קורה? הוא אומר, לא סתם קוראים לי פרנד ריקווסט, אף אחד לא רוצה להיות חבר שלך, תפנים. הוא מתנהג כזה. הוא אומר לי שאני ילדותי, סבא, והוא מתנהג כמו איזה מישהו ילדותי, סבא? ואין לי כוח לזה. באמת שהוא מתנהג מוכר. יו, רומים קטר ואנחנו בלי, זה כיף לו. לא נורא, אנחנו יכולים להשיג באמצע הזה. רוב הסיכויים שנשיג באמצע הזה. הנה, כבר עשו 2, כולל רואה. יש אנשים מקטרים בטח, יש. טילטד! איפה הולכתי עם טילטד? רגע. לא יודע, מה תרתי בלאחרונה נהיה מעצבן, הוא חושב שהוא הכי טוב בהכל, הוא חושב שכל העולם סובב סביבו. אבל בגלל הלחץ שיש לנו עכשיו בלימודים, עשו לי איזה 10 מבחנים רצוף. אני 3 שבועות למד בזומים. תגיד, אור, אתה עדיין בלייב? כן, אני עדיין בלייב. כן, בטח, הוא רק התחיל. הוא רק התחיל. וכמה זה, כמה אנשים יש? אני יודע. כן, תאמור לראות. אור, אתה יודע שהלייב של אתמול יש איזה 14 לייק, 11 תפיות או משהו. משהו כזה. למה יש לו סלייטר ויש גם על הגל סלייטר? זה אפס סבל. זה, אני כל פעם זה מראה לי התראה למעלה כשאני עולה צופה או שאני עולה דוגמא. יש אבל, כן, יש הרבה צופים, באמת תכתבו בשידור חוזר או משהו. כן. האמת שבין הסרטונים הפופולריים שלי, אחד מהם זה הלייבים שלי בעונה 17 של צילון טירה. כאילו היה לי עוד דרך אצלנו. יואו! מה? אחי, הרגתי מישהו פלר גן הרגע. מה היה? בטח הוא בוט, לא? מה אכפת אם הוא בוט, אחי? אני הראיתי לו פלר גן וזה פגע לו בפרצוף. היי, יש לי מלא אנשים, אני... אני מת, אוקיי, אני מת, אני מת, אני מת. חכה, חכה, חכה. אני בתוך אוהל, אני נכנס לאוהל. תמות עוד דקה, חכה. יש פה מלא אנשים. בסדר, אני מתי שורד קצת, אבל הם מלא כאילו. מה, אני לא יכול לבנות. אתה לא תהיה לבד. כאילו גם לבנות וגם זה הראה לי שזה לא יכול לבנות פשוט. בוא בוא תצא. כמו שזה מראה לבן כזה. יו, תעשית פה שייק על מלא וטרפת את הבית. זה טוב, זה טוב שערפת. גם המשרדים יש. איפה הם? בן אדם פה? כן, בבית! הגוע ווייט. לא שלך. אור, הסקין האדום הזה ווייט, כן, תרוג אותו. יש לי בק שעוסקים משהו. יופי, טוב, טוב. אני חייב שעוד גן, אור. היה לו? יש עוד גן. לא. טוב, תתכונן. אני מת. פגוע 60 מפלר גן. אור, בבקשה תיקח אותי. בוא, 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 בוא איתנו. יש עליי, יש עליי מישהו. יש עליי מישהו. מה? טוב, בוא. זה פשוט מעביר לי הפיקקס. לא מאמין! לא, לא מאמין, לא מאמין. אני רוצה לגרוף למטה. מינתם לא פינש אותי עוד. לא פינשו אותי. אותי כן. אין לי מה לעשות, אבל נראה לי ברגע שאני מפיק אורגים אותי. כן. תקשיבו, מה אתה... מה אתה מתנהג אליי חרא? מעצמם. האם אני מצליח להרים לאור את הקארד? אל תפינש אותי, בן אדם. יש!
אין לכם מה להרים את הקארד. לא, אני זה רואים את הקארד שאני בלוק. מה? הייתי סנטימטר מהקארד שלו שהייתי בלוק, ולא הצלחתי. כי הבן אדם הזה הכין לזאתי. סנטימטר. זה היה עוד... וואו. לא אתם זוכר את זה? אני לא נתן לך להיכנס. מי זה קיסטו? וואטה פאק! לא זוכר! אחי, מה זה סיוטים האלה? מה, הצחוק הזה? יאללה, אתם רזי. אה, רגע, אייל, אה, נכון, אייל לסיטינג אאוט. לא, תראה, לא קפצת למטה. לא קפצתי, תראה, אבל זה לא חשבו אותי. מה זה היה, רגע? מה, הצחוק עם אייל? יש לי עכשיו מצב רוח לשחק, יו, זה מניקו, מה אתה עושה? למה אתה חייב לשחק? אין לי כוח, מתום מעצבן אותי פשוט. השכל, אתה חייב לשחק, אתה יודע. נכון, אתה חייב. כן, אבל אני רוצה לשחק, אבל... אני לא יכול לשחק כשהוא ככה מציק לי כל הזמן. מי מציק? זה בין ה... מטר. אני מציק לך? לא, לא. לא, מטר. מה זה חרה הזה? למה זה מתחיל? אולי כי הוא בלובי, למרות שהוא עשיתי טינג אאוט. זה לא הגיוני, אחי. כן, חבר. רצית? כן, יאללה, בואו. יאללה, אני אעשה. אתה עצר? לא, זה לא... אוקיי. תגיד, יש דילי בלייב ואני נוסע. מה? יש דילי בלייב? נראה לי שכן, אבל לא יודע אם כל כך הרבה. אולי שלוש שניות. אורי, תצא. דילי מאה אחוז יש. איך אתה יודע? מה יש? דילי יש תמיד. כל הלייבים, כמעט. אני שומע את עצמי הרגע, זה מוזר. יש לך דילי של איזה חמש שניות. אפילו לא יותר. רגע, יש לך צפיות בלייב? אני לא יודע. אני חושב... אה, כן, אין לי. לא אין לי. אין, שונה, אין כזה דילי בלייב. לייב עם זכת, עכשיו את החביב שלי. אולי לא לוחתים בטינטד כי... לא כדאי לוחת בטינטד כי אפשר למות שם בשביתה להתחלה. מי אמר שלוחתים בטינטד? כל הכל אפשר למות. מה? כן, זה... בואו לא בטינטד. כל הכל אפשר למות, אבל מי אמר שלוחתים בטינטד? לא, אבל בטינטד בין הכי הרבה, אז... כן. יאללה, רוצים לביוגר? רוצים לביילי? לא, בואו לקוני. בואו ל... דיילי, לא? אה, בואו לקוני, אז. טוב. וואי, יש לי עוד מלא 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 דברים שבסדר ביוטיוב. לא, מה יש לך כבר לספר? אני עושה את הבליבלי של הלייבים, ואני צריך כאילו לעשות את כל הקטע הזה של ה... אתה ממחשב או? לא, אני מסך מחשב. אה, אתה על שלט ממסך מחשב? עדיף על זה, זרק על המחשב אם אתה רוצה להיות. זה לא כזה משנה לי, כי אני פשוט יכול לחוץ לכפתור ואז אני עובר למחשב, אתה מבין? אני עכשיו לפלייסטיישן. כאילו, אני צריך לעשות את זה פלייסטיישן, ויוצא זה... זה גם יותר נוח כזה, אני יכול להסביר. טוב, נרים אותך, אל תדאג. טוב, תרימו, אני שנייה. אין לכם מה להרים אותי כי אני, שנייה יש לי בעיה, אני צריך לצאת במשחק ואני אכנס, טיפה קורס. אוקיי.
וואן. אבל תאשרו אותי שאני אכנס, אבא. אוקיי. למה אתה רוצה? למה אתה רוצה? למה הוא יוצא? ממש צריך להיכנס מחדש. שתיים מתו, אומי גאד. אני 24 HP. כמעט מתתי לבן אדם הזה. שיט, איפה לבוגני? בבקשה תעזרו לי, אני אומר. רגע. אני מחפש... יש, מוצא לי את השוטגן, אני בא, חכה. אני מנסה לשרוד קצת. יופי, הוא די הבא מבול. יופי, יאללה, הוא נדבק לקיר ולא עושה כלום. קיקי, הוא פשוט עלה עד הקיר, אז תמיד. אם לא אתה מפחד, הנה, נלך להפוך זו. או! מה? סליחה, לוטם. העיקר אני מקיים. אה, רון יצא מהמשחק, נכון. איזה באסה. אוי! אמר, הייתי טמבל אני! ירחתי את הרחתי מי השרה. מה אתה עושה? נצטי לראות איזה להעביר, ואז זה היה פתאום גג של הבית. ירחתי את זה. יש לה מריות, לא אתם בואו אנשים שם. נכון היה לי את הבעיה במתן של הסוני? כן. מסתבר שנקרא לי הקאבל, וזה למה לא שיחקתי הרבה זמן. וואו. הרימו וטילטל, אני מושג לפרטן. כי נשחקתי קצת לפעמים על המחשב, עשיתי חלוקות נשקים בטיקטוק. הנה המפלצת הזאת. כן, אני השקעתי גם איתך. איפה לוטם? סומן אותו? ילדתי, אבל... מה? הנה, זה ממש פה, ממש קרובה. איך היא פה? לא ידעתי שהיא יכולה להיות במקום כזה. היא יכולה לזוז פשוט, אתה יודע, כן? כן, מה, היא הפליצה לנשפיד. אה, לא, זה לא לנשפיד, יואו. היא הפליצה אנשים אפיקים. היא יוצאת את זה מהראש, כן? היא יוצאת את זה מהראש, איזה מג'י אפי. כן. אה, בוא תעשה ספלאשים, יש לך? נו, באתי להגיד לך את זה כבר מלא זמן. הנה, תראה, היא שואבת את זה. בני אופי עם הגייזר שיש לה על הראש. טילטד? מה זה? אי אפשר לעלות עליה, אוקיי. אני באה אלור לטילטד. בא לכם לטילטד? אה, אור בטילטד בכלל. אור מקודם היה ליד טילטד. למה יש פה צ'ס מעופפת? מה, איפה? אה, מפלטת אור. מה, איך תסימני כזה חור? מה, איפה? דברתי אצלך. כאילו, אתה רואה את זה רק. כן, אני לא רואה פה שום צ'ס. אני רואה את הסימון שלך, אבל לא את הצ'ס. לא, אין פה צ'ס וגם את הסימון. אני רואה את זה, זה נראה סימון כזה של פח. כן. וואו. טוב, יאללה, הולכים? יאללה, אבל. לא יודע. בוא אני... לך אחריו. גני גנר. מה זה השם הזה? אני לא מבין למה יש שמות כל כך מוזרים בפורטנייט. איך קוראים זה? לא אתם בואו, בואו אני שם ספלאשים. אני יכול לקחת אותם? הם לא כאן, אוקיי הם כאן. מה? האנשים. אה, עכשיו אתם לא הייתי איתי. וואי, בא לי ספיידרמן. פתאום אתם לא הייתי איתי. מורטיס, בוא. מורטיס. לאן? עכשיו אני שם ספלאשים. אוי, כל שנייה אנחנו מוצאים ספלאשים חדש. לא, אתם רוצים את SMG אפיק? הולי שיט. אין לי בעיה. אה, אוקיי. איך אותם? תודה לי אחרי זה. טוב. לא מאמין. אין לי מה להגיד על החרא הזה. מה, מה ראית בכלל? ממה מתת? אנשים או... תבואו תרים אותי ואל תשאלו שאלות. אוקיי, ראיתי את זה בלייב. מה, איך הוא מת? איך הוא מת? אם הוא רוצה שאני אספר, אז אני אספר. אל תספר. אוקיי, אגיד, במילא נסתכל במילא אחרי זה בלייב. נו, מה? ממה מת? תסתכל אחר כך, כמו שאמרתי. אני אפילו לא יודע איך להסביר את זה, זה מחרפן ברמה מוגזמת, אני הולך לפנש אותו. והילות שלי, כן? מה עשיתם באותו הזמן? אני בטוח שהוא...
כן, אתה באותו זמן. יש פה טרקטורים. למה ברח לעזאזל? אוקיי, עכשיו זה לא חשוב. אין פה שאלפים בואו, אני מת. הם פשוט קפצו מהטרקטורים. אני אמורה, סבור לי קודם. מה קורה פה? ספיידר מנוקרף? מה קורה פה באמת? אני תקוע! שתיים טראפ, אור, אתה יכול לעזור לי? ספיידר מנוקרף? ספיידר מנוקרף, איתי טוב. לא תם. לא תם, זה לא היה לי משלדון, כי לא היה לי פעילות. טוב, טוב אתה, טוב. לא לעזור. מה? לא אמרה לי אתה מכין אותי. לא! זה לא היה לי שהרמת אותי בכלל. אני לא עושה כלום. לא, אל תיקח את הלו. מדי סס. תרים את אור קודם. לא, זה שלא הרמת אותי. לא, מה אותי סס, תעזור לי. יופי. בן אדם, בן אדם, בן אדם, תגנו עליי. הרמת. אני כלום. אוי, זה לא אחד, זה שתיים או שלוש, אם אני... זה טריוס. ויש פה טרקטורים באוויר. אני 7-0 לכם. אורי, יש לך דילי של איתן. אה, אה, תעזרו, תעזרו, תעזרו. אה, הם הרגו אותי גם עם הגרנדים. גלית, פאק! זה צ'יפים, הם ביישו אותי גם עם הגרנדים, מה זה? מה זה? אה, טוב, תצאו ללובי, יאללה חזר. יאללה, אתה יכול להפסיק את הסוף בלב. בוא נראה איך אורי. אל תראה את זה, יש לי צפיות, אני כבר רואה שאתה צופה, לפחות נתתם לייק, זה מה שחשוב. הנה, יאללה, גיב. מה, איפה, מה? זה לא מוצא לי את הערוץ השני שלך. תלך עוד יותר למטה ותראה פשוט את הזה של הלייבים, זה בסדר. או שתלך פשוט לערוץ של אור. נו, אני הולך לערוץ של אור, וזה לא מראה לי את הערוץ... כן, כן, אני יודע, מחקתי אותו בהתחלה. נו, כי אז תלך לערוצים... כי אני שינית, עשיתי שינוי בערוץ. אור, אמיר קנה לי גיפט ב-1500. גם לי הוא קנה. הוא קנה לי את הסקין הזה, את הריקוד הזה ב-200, וזה ב-500. וואי, נשבע לך, אני לא ראיתי איזה ריקוד אני עושה. מה, אור, אני כתבתי אור ארצי בעברית, וזה מראה לי את האור ארצי, הערוץ של הסרטונים. לא יודע, האמת שהאישיות שלי ממש ממש מתחילה להתרחב, כאילו, אני כותב רק את הלבב וזה... מה זה החר הזה? אחי, זה מראה לי את הערוץ הרגיל. מהערוץ שלי, אפשר למצוא את כל הלייבים שלי. הנה, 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 אתה רואה? נכון, אני נכנסתי. כי עשו שינו בערוץ, ככה זה פשוט יותר נוח, וגם שמתי, וכאילו בלי, וזה גם, הנה, הנה, קנתי את כל הווסי בערוץ, לא כתבתי זה היום, חברים. אורי, יש לך דילי של קצת יותר מ-10 שניות בלייב? או, מה אני אמור להגיד לך? אור, למה שתעשה את זה, אור? מה? למה שתעשה, אני רואה איך מתת, למה שתעשה את זה? אה, לא יודע, אני לא חושב, אני לא חושב, אני לא יודעת מה לעשות. מה, אז אני אצא מהרכב, אז הוא דרס אותי. כן, בן אדם דרס אותו, זוהר הצליח להיכנס לרכב, אבל הוא היה 50 HP, ואז זוהר בתוך הרכב ניסה לראות על הבן אדם, והוא פגע ברכב, והרס את הרכב, ואז מת. טוב, זוהר, זה הוא בסופר, לא אני. כן, עוד אין בעלם. אני מראה להם את הוויקטרי קראון שלי, אני אומר, 14 כזה. מי בעלם? אה, יאללה, היום סיימנו, תקשיב, יאללה, היום סיימנו. תראה, לא אתם תרקוד אתה, יאללה, תקשיב, היום סיימנו לצלם את סרטון על מפלצות. אז אנחנו כאילו, כל היום עבדנו, או הם עזרו לי לעבוד על ערוץ יוטיוב שלי, וזה לא רק עכשיו, זה כאילו, כל הזמן הם עובדים לעשות לייבים וזה. גם אתה מפיץ לפחות את הסרטונים. נכון, הסרטון של הסקאביס, יאללה, בואו נפין את המגדר על המרכזי. זה סרטון ממש ממש מוזר, אני חייב להגיד, אני אפילו לא הבנתי מה הפואנטה בו. יו, אולי אני אפילו לא מסתכל על זה, אני לא מבין את הפואנטה בו בכלל, אבל אני רק, יו, רוצים את סקאביס? בואו סקאביס, בואו נעשה סקאביס במשחק הבא. הבא סקאביס. כן, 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 וגם ננסה למצוא ספיידרמנים. כן, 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 בגשר שם על... כמעט נפלתי את כל הקומות. תקלו, איפה זה? נראה לי... אה, לא, זה רק אשר פה? לא, אתם מגיעים שזה איזה שלוש ספיידרמנים? כן, ואז הולכים למקום עם המלא עצים. אורן. אה, זה קרוב לשם? כן, זה קרוב רצח. תסתכל איפה כמעט, שם הגשר.
המקום עם המלא עצים שם. בסדר, הנה אוהל, נו, תן לי להביא חיים. לא נכנס לי לאוהל. ספיידרמן, מי שרוצה יש פה ספיידרמן. יש, עוד אין לי פתחתי לייב, נכון, אני כאילו צריך לפתוח לייב כי פתחתי לייב. הוא פשוט קפץ עליי מלמעלה עם שוטגן, אני מת, מה? דקה, אני אסוף. אור, בבקשה תהרוג אותו. אני מתחיל לחצוב עליכם. אשכרה, איזה בן אדם גול נפש, פשוט קפץ עליי. מהכי למעלה בגב, והוריד לי. מה? והייתי הרבה איתי. את הדברים של חג המולד באוהל שזה ישמור לי וזה עיף לי. יו, גם לי זה עיף דברים מהאוהל. או. אז אי אפשר. איזה בס, אחי, אתה מחכית החודשים ולא קרה כלום. רצו את זה על $1,000. בבקשה תרימו אותי ביחד שלושתכם. רציתי ויבקס. אתם יכולים להרים אותי ביחד שלושתכם? תקשיבו, אני את הסנייפר האקזוטיק. וואו, עוד עכשיו אחי, עוד עכשיו חיכה, אני לא מאמין. זה עיף לי. יו, אני לא מאמין שסרתי את זה. יד, סתכל בלב איך סרתי את זה. אומייגייד, שתבין איזה בן אדם הזוי, גם חיכה לי איזה כמה דקות, הוא חיכה לי דקות ממש משהו בזמן. די, בבקשה תרימו אותי, תרימו אותי ביחד שלושתכם, זה מה הם קוראים? אני מרים, אני מרים. עזבו, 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 תרימו, תרימו, זה מהיר רצח. תרימו, זה מהיר רצח. שאחד ירים, שאחד ירים, זה שתי מיוחד. ספיידרמן, ספיידרמן. שיט! הבן אלף. לא יודע אם תהרוג אותו. בוא יופי, אייל, תותח יופי. אני לוקח את הפופה הזאת, אני חייב לעשות את זה. יופי, אייל, טוב, טוב. אני חייב ספיידרמן פשוט, אני חייב. יש פה מלא, אתה יודע, זה דיילי. הנה, מצאתי, מצאתי, מקום קבוע, יופי, יופי, יופי. וואי, אני לא מתרגל להגיד דיילי במקום דיילי. מה, אפשר לקחת שזה ספיידרמנים, אחי, מה? כן, הם יחזירו את זה. כן. אדיר. מה, אפשר? כן. זה טוב. אוי, זה חזק מדי. מישהו שומר פה מיניז? אף אחד פה לא שומר מיניז. אף אחד פה... לי אין שילד בכלל. אני אז רגע לא צמתי. אוו, איזה מזל יש לי, די. מה אתה? וואו. אוקיי, סבן. אני פשוט לא מצליח להיכנס. אחי, יש באגים עם האוהלים, זה בטוח. יש פה בן אדם באוויר. נכון, נכון, אני אומר לך, יש מלא באג. נעלם לי הדברים, הנשק מהאוהל, הסנייפר האקזוטי כזה, שאפשר להוציא רק מהמכונה. אה, גם הוא נעלם לך? כן, הוא נעלם לי. אוי, לא, אני שמעתי שם דברים... אה, למה לבד, אור, אור, מה, למה? למה לבד? אך, עליי אנשים. אנחנו רואים סנטימטר ממך, אור, אפשר לתעלם. אופס, לא ראיתי את זה. אור, אתם שתיים סקוואדים, אתם באים? אור, אני צריך מיני. אין לי מור, אחד, אין לי אחד. אור, תשתה אחד. אור, אחרי את הפומפות, אבל... לא, מה? זה לא הביא לי את המיני. זה לא הביא לי את המיני, תביא את המיני. לא יודע, אולי זה יצלור, אני... וואו טוב, אין לי כוח, אני עושה לו סנייפ. תעסיק אותו, תעסיק אותו, תעסיק אותו, אבל אומרים לך תעסיק אותו. אני נוק, אחי, מה אני אמור לעשות? לא עשה, לא עשה. מה זה היה שיר מטומטמים האלה? אכל 86. נו! בזיק, אני ירדתי לכם, זה אני. אין, הם פה כמו איזה חפלה, מה זה? לפחות להתאבד על זה, מה זה? למה הכל פה סתרור? מה זה? מה זה? איך נראה לי עומד? בום! בום! לא, אם אני מת, לפחות שגם הוא ימות. כן, זה משהו שאני גם אוהב לעשות לפעמים. מה? צילו! איזה לא קפץ על הספיידרמן, מה? תראה על זה, יאללה. הנה, על מה? לא משנה. אני מת. מה? כי הרחק הוא חושב שזה התאמנת. זה הרג אותו? לא נראה לי. מלא. בוא קח כבר את זה, בוא. קח.
מתקמפר. הוא לא שחקתי כל כך הרבה זמן. ואני מזיע, חם לי. ממה חם לך? מזגן. אופה. אם אתה מתאבד, תתאבד עם זה. לא, רגע, אני... רגע, אני אסיר. נכון. פשוט תראה עליהם את זה ותתאבד עליהם. זה מוריד המון. לא, לא, אני יכול להיות לי לנסות עם הספיידרמן, אני יכול לנסות לאחים ואז לברוח לריבוט. תראי שלא אחד על השני בערך. כן, אתה יכול פשוט לא, תנסה רים לנו את הריבוטים ותברח. וואי, איזה קמפרים, דוחים. כן, האמת שגם במשחק הקודם שניצחנו היה מלא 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 קמפרים. ו... זה מישהו הרג אותי. מה זה? אתם ראיתם שהייתי מאחורי עץ, נכון? אתם ראיתם. טוב, זה אם כאילו... אני אומר לך, אפילו בארנה אני לא רואה אם כזה. מה זה? מה זה אבל? לא גיוני. טוב, מה בא לכם עכשיו? טוב. לא עוזר. בוא, רוצים סקייבס עכשיו? כן. אוי, הולך להיות טוב. אחי, בארנה אני לא רואה שחקנים כאלה, אני נשפע לך. כן, אפילו בארנה יותר טוב מפאבליק, אשכרה. בארנה זה יותר קל לנצח. נכון. לא, האמת שניצחנו עכשיו בפאבליק. מה? הוא עושה עד לוזר, ילד זה. מה הוא עושה, האפס הזה? מתאבד? עוד זה מה שהוא צריך לעשות, אתה מתכוון. אני רעב. יו, נשבע לך בדיוק, עכשיו עם מישהי שלך יודע ששואלת אותי אם אני רעב. וואי, כבר שתיים, בוא נה. אוקיי, הם ב-100% סקוואד. הם 100% סקוואד. אין מצב שהם יהיו אותו סקין, בדיוק אותו הדבר עם אותה גלימה. כן, מה זה, סקוואד? מוזר זה היה. טוב, איפה נוחתים אמרת לו? כן, בטוח ש... כן, כן, אתה צודק. הנה, תראה, תסתכל. הנה, גשר, בוא. שימנתי אותו בדיוק. עד פה יש את המקום סקובייסים. סקובייסים. אבל היא לא טינטד. אדרט לא טינטד. היה, אני יכול לראות את האדרט? וואלה, באמת זה המקום שעושים בו סקייבייסים עכשיו, אני חייב להגיד לך. אבל בואו קודם לגשר, קודם לגשר. נכון, אבל תמחקו לגשר, לקחת את הספודרמנים. שלי ספודרמן פה, שלי זה אמר שיש פה ספיידרמן. מה כבר נחתתי פה, איפה אתם? אני בא, אני בא. ספוידרמנים, ובאים ישר לשם. יאללה, תמשיך עוד שם, אני בא אליך, אני בא. שלי פה, שלי פה. יש פה בוטים, אני מפיל עליו את. טוב, אני נחת כאן, זה מקום גבוה. הפלתי על בוט עצמי שבא. זה רק כדי שיצא לי סנייפר. אני אשמור לכם אחד, אור, אני אשמור לכם אחד, כי יש פה שלוש. כן, יופי, רק על הסתיים, איזה קטלני. יואו, נכון, אין לי פניות ואובות אחד העברים שראיתי. אני לא יודעת, מה, לא יודעת, מישהו נחת כאן. ראיתי, כן, מישהו נוחת פה. אוקיי, אנחנו צריכים להראות אותו. נלקח ספיידרמן. לא מאמין. זה בוט עיוור. אוקיי, זה אור, אתה מישהו אור? תגיד תודה, אייל, כן. לא, אני אוהב. כן, אני שם לי. אני אפנה שם. הנה, הבן אדם הזה נראה לי ברח כי הוא סולו. רק לי זה נחה, מדבר. לא, אני פוצץ פה. What the fuck? Oh my god, יש לי כל כך לא... What? איך עוד בוטים? כמה בוטים? התחילי... What the fuck? אני אומר לך, אני אפחד יותר מאיום מה של בבן אדם. מה את הלאגים האלה? התחילי פתאום לייגים של החיים. לבוטים יש שם יותר טוב משל אנשים, חד משמעית. מה, אתם לא יודעים פה בסים? יש לי...
וואי, איזה קשה זה לעשות מפלסת שאני אדיט עם זה. טוב. שאני עושה מהיר זה קשה. אני התחלתי לחצוב לפולס, אני התחלתי. אם כל אחד פולס זה מספיק, אבל תחצבו עוד. גם יותר מפולס. וואי, זה גם אבנים וכולי. טוב, יאללה, בוא נחצוב, בוא נלך לשם. הרגע יש פה לאנשפד. אורי, יש לך כדורים ל-SMG? אה, רגע, לא לקחתי לכם ספיידר מקבל, אדם שהיה שם לקח. רגע, אחד, מה יש פה? אתה יכול לראות בלייב גם כמה כדורים אני 66. כאילו, אני לא חייב להביא לך חצי, כאילו, אין לך זמן. אני לוקח עוד לאנשפד, נחתתי לטוב. טוב, יאללה, תחצבו. חוצב מהר גם כן בשביל האנשים. עומדים להפיל אותנו, אני אומר לכם. לא נורא. זה ספיידר, נריד פה את כולם, נריד פה את כולם. כן, ברור שנריד פה את כולם. אבל מתחילים את זה מהקצה של הזון, כן? שלא יראו את זה. כן, הבנתי, כן, הכי טוב ככה. מכונה דומה, לא אתם. יואו, בואי נבזבז עליי את כל הכל. יש לי 5,000. נוסעתי היום כבר, מסעתי היום כבר 2 וזה השלישי. תעשה 700 אם בא לך, אני עושה לפחות 3. אם בא לך תשאיר לי יותר, אוקיי. 2, 3, 4, עשיתי 4. כלום. יאללה. מה, יעשה לי רק 3 דברים, עשיתי 4. אוו, אין כאן סבנטי. יש. מה אתם עושים? טוב, גם אני עושה, נשאר משהו. לא, תן לי להרים את זה, מה אותי? מה, חיסרתם את הכל? כך. אני עושה את הארבע האחרון. לא, לא, אל תעשה את הארבע. וואו, תביאו לי, זה שלי, זה שלי, זה אתה לי. תנו לי את האחרון, תנו את האחרון. לא. לא עשו כלום, אני צריך רק אין קייסלי. נראה לי זה שקר בך שאפשר לצאת פה פעם, כאילו. לא. כן, רגע, העיפו כבר. לא. יאללה, בואו נרוג את האנשים. אני עושה עם... אני עושה עם... אני עושה עם... אני עושה עם... אי אפשר לקנות את הסנייפר אש. אפשר לקרוא את הסנייפר של צורת, 20, 3, 4 ווייט, וואן שוט, אחד מהם. אבל זה נעלם לי, הסנייפר אס, בגלל שהיה לי, היה לי באוהל והאיפון נעלים. איך אני אוהב את האם שלי? מה, איזה לוט אתה עליו? מה, אתם ראיתם איזה לוט אתם עליו? וואי. איך אני אתקרב להם? טוב, בסדר. אני מגיע עם כאילו... הוא גרנד לנצ'ר. לא, רגע! יואו, אור, אפשר לזרוק מלמעלה גני גז של האנשים למטה. כן, אבל בעיקר סנייפרים זה טוב. לא, נכון. שכחתי, סליף. מה זה קריץ' לג'נדרי? אוו, גרנד לג'נדרי. יצא סנייפר, פעם ראשונה שאני רוצה שיצא סנייפר מקריץ'. לא יודע אם אתה רוצה ענבים, יש פה ענבים. מה זה יעזור? לא יודע. אה, תשמרו אילים לבנים. תשמרו מלא אילים לבנים. טוב, אני לוקח את הענבים עוד. אני לא יודע אם לשמור את המינז או לקחת איזה סנייפר. טוב, אני אקח סנייפר, שם שישמור מינז. אני גם צריכה בסנייפר, אני לא... שיט, תריש עליי, אני לא רוצה שום אילים, אני לא רוצה... אה, מצאתי מדניס. טוב. לא, בלי להיות לכלום. רוצים לשמור אולי באוהל את כל האילים האלה? יו, נכון, אולי נפיא איתנו גם אוהל, אחי. אני מביא אוהל ואילים. הנה אוהל, עדי, עדי, עדי. אוהל ואילים הם סופים. אוהל כל אחד. אוהל כל אחד. תיקחו אוהל כל אחד. יש לי אוהל. קריקה, זה מטורף. ואז נוכל לעשות יותר אילים כאילו. לא נותן לי לשים בתוך הדברים. אוהל זה... אתה יכול להיכנס אליו, מורטיס. זה אילן סופי. כן, אבל אנחנו צריכים שלכל אחד יהיה אוהל. באמת לזון אבל, אוהל כאילו... נו כן, אבל אתה בסקייבס מגיע עד לזון, ואז שם אותו שם. לקחתי אוהל. וגם אם אתם שמים, כן, לא אתם? לא אתם, גם אם שמים. אתם מודעים לזה שאנחנו כאילו צריכים לכל אחד אוהל, כאילו. כן, אתם מודעים לזה שאפשר לשכפל אוהל ויש לי. כן, לפני כמה שנים. אפשר לשכפל אוהל. אז בואו אליי, יש לי. מה זה לשכפל? לא. הנה, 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 חנות טילים. מתקית, אני אקנה את זה. נו, אני חייב סנייפר, עוד לא מצאתי סנייפר, אשכרה. יש עליי קריש ואין לי עריות. אז תקשיבו שמישהו יזרוק אוהל. כן, מישהו עם האוהל. נו, איזה סנייפר, דווקא שאני צריך. לי יש, לי, אבל אני מת פה. כן, אני בא לך. דווקא עכשיו אני לא מוצא סנייפר, אבל אני צריך. תמיד שאני לא צריך מוצא. כן, אבל תקשיבו, אנחנו לא חוטפים מספיק, אז... אנחנו חוטפים, אני פול. אוקיי. אני ממש לא. אני אין לי כמעט כלום. אני 600 קילומטר, אני צריך לחתום. וואו, אני לא יודע איפה סנייפר, באמת, אני אין לי ככה בסנייפר.
ראיתי את הקריש קופץ. לוטם, אתה רוצה לשמור פלאשים, לוטם? כן, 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 כן. בוא, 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 בוא. אין לי יריות לכלום. האמת שזה אדיר עונה. נשים זה רק לאילים לבנים. תקשיב, זה עונה זה אדיר. אני מחליף פה כל הזמן לשתים רק בשביל שיהיה לי יריות. תקשיב, אני ויתרתי על שוטגן לזה, לא נורא. תקשיב, יש יריות שאנחנו יכולים לקחת, כאילו. אור, יש מצב אתה הורג אותו בשבילי, אין... תחשבו שאוי, זה אילים אין סופים, אתה נכנס לה כל פעם. אני אחצור אותך בסוף, קריש. יצא מטמבל. וואי, זה גאוני, האוהל, כאילו. זר ממני, אני אחצור אותך. אני מזהיר את הקריש. וואו, סלייפר, אני לא מצליח פשוט. אין, תקשיב, גם אני מחפש לך מורטיס. דווקא שצריך, דווקא שצריך, אתה מבין? כן. אה, יש! מצאתי, מצאתי. יופי, רגע, לך יש? כחול, לא, לא. אתם לא רוצים שנתחיל את הסקייביס כבר? אתם לא רוצים שנתחיל את הסקייביס כבר? אבל כמו זה טוב אנחנו. בואו לצד של הזאת, בואו לצד של הזאת. הולי שיט. אה, לוטם, קיבלתי חוץ פלאשים, לוטם. לוטם, בואו קח פלאשים. רגע! עליתי על משהו, הלכתי למקום של הלמה המובטחת, ויש לנו מלא בניות מהלמה. יואו, נכון! אני עליתי על קריש. יואו, וגם פלאשים ומלא אילים, יואו! אבל תקשיב, אנחנו חייבים כבר להתחיל, אנחנו חייבים להתחיל, אז זה פיל אותנו 100% כאילו. לא, לא. זהו, אז יש, אבל אני תוסוף מת. אז בואו את הסקייבס כבר. יאללה, בואו נתחיל, אבל יש לכם אוהל, יש לכם אוהל. כן, תראו את הטוב כבר, אז עזבו. לא מאמין, בואו נתחיל. אני כמעט פולט. אני כמעט פולט. אני לוקח את הגרנייד לנצ'ר. קח את העץ מהלמה! כן, כן, צריך גרנייד לנצ'ר, צריך. יש לי לג'נדר. פלפל, קח את זה, קח את זה, קח את זה. אני לא יכול, אני מדמיס וש... אני מדמיס ושלוש מתקיטים. אני מדמיס ושלוש מתקיטים. יאללה, בואו, בואו אלינו, בואו אלינו. בואו נתחיל ממנו, בואו, בואו. טוב, טוב, אני בא אליכם. אתה מתחיל? אוקיי, תחילו, תחילו, אין לי כלום נגד... יש לנו מספיק אימות? לא, אני חושב שיצפת ברזל. וגם אני פולט. יש לי שיטה נגד פול דמג', נכון? שמים את האוהל, ואם קופצים עליו, ראיתי את זה בסרטון, אתם לא חוטפים פול דמג'. ומה קוראים אתה בתוך האוהל שמפילים? וואו, אני עשר... נו, ענבים. אה, הנה יופי, התחלתם. אייל, בואי אליהם. טוב, טוב. אני לקחתם את הלמות. לא יודע, לקחתם את הלמה? אף אחד לא לעשות פה עוד אדיט, אל תדאג. לא יודע, לקחתם את הלמה? אני עדיין חוצב. מה לקחתי? את הלמה. כן, כן, כן. יש לי מלא בניות, אתה לא מבין. 700, 600 ו-900, אתה מבין? אם? כדאי בהתחלה לבנות בלי שמרזים. תיזהר, אבל לא ליפול שאתה במקסימום. לא תמיד. וואו, מה זה הלאגים האלה? אני לא יכול לשחק, מה זה? לא תמיד, יש לך ספלי שמהירים גם? כן, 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 כן. תקשיב, אני לא יודע מה זה הלאגים האלה, אני פשוט לא יכול לעלות לספיידרמן. אני לא יודע מה זה החרא הזה. זה לא נותן לי לעלות. אתה במקס? לא. לא. זהו? מה זה? יש לי... לא, הנה, עכשיו יש לי את הקור הבלתי נראה. תקשיב, כשאתה מגיע למקס... חוצבים את זה, את זה, את זה חוצבים, את זה חוצבים. וואו, אני בדיוק חוצב. יש לי כרגע, זה לא יום. זהו, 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 חכה כאן. חכה כאן. צריך לדעת עכשיו לזמן. אני מקווה מאוד שאתם מגיעים, כן? יאללה, אתה לא נראה לי תגיע לסקייבס. אני אחורה בגלל הלאגים שיש לי. יאללה, נראה שצריך עכשיו להתחיל סקייבס לבד להגיע למקס אייקון ולהתחבר אליו. מה זה? מה זה? אני לא יכול, אני לא יכול למשחק הזה. תעשה לבד סקייבס. מצאתי שוט גנטיק על הרצפה שלי. אני זרקתי. אני לא יודע מה קורה, זה לא נותן לי לעלות פשוט. אני לא יודע מה קורה, זה לא נותן לי לעלות. לא, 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 לא. קורית לי המשחק. יש לי אחד מכם כדורים אבל RPG. לא נותן לי ספיידרמן פשוט. ליש, ליש, בוא, בוא. יופי, אני חייב, אני בוא, נרץ. בוא, בוא, הנה, לא, יש לי את הגרנייד לנצ'ר, נרץ. 12, 12, 12. אני, אני עסוק בלעלות. בוא בשמיים, אחי. כשאני אומר את זה, אני באמת מתכוון לזה. בוא, חפה מלמטה, מורטיס. רגע, אז למה לא הבאת לאחד מהם את הספודרמן? מה, יש פה ספון של קרישים, הצילו. רגע, באת. יואו, תחשוב לי פה. אייל, אייל, אייל. אייל, לא נורא שתיכנס לזון. תעלה, תעלה אלינו, אייל, לא נורא. אני עולה, יש לי אוהל. יש לי מספיק HP. אני ארסס עליך ספרי גם, וגם תיכנס לאוהל פשוט. זה בסדר. בואו לפי שאם יש לך מדמיסטן. ניסיתי להשים מילים בואו. עליתי על משהו, אני עולה עם כפרון. מורידים אתכם. לא, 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 זה אני זה, ראיתי על עורף סיבור. זה. אייל, אולי הבשר הזה יגיע אליך. עוד גרנייד לנצ'ר, למה לא לקחתם? אני רק כיף.
אין, זה נותן לי לעשות פעמים. יש, היה גרנד לונצ'ר לג'נדרי שאני לא לקחתי, כי לא היה לסדר. אני, הוא אצלי, הוא אצלי. לא, אתם תראו איפה אני אלה. בואי שגר לך את העיריות ל... זרקו לגרנד. יש פה אנשים, הוא נחקו את זה. זה פול גובה, לא אתם? כן, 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 זה פול, זה פול, אני לא יודע איך. לא יודע אם אתם רואים כמה חיים איבדתי. אני חושבת פינג. אני רואה, אני רואה. כן, כן. לא, מה אתה עושה עם אורטיס? שמנו את זה לאייל. למה זה? למה זה אבל? לגרנדלנצ'ר. לא אתם למה. אבל למה השארתם את זה פה, שמישהו ייקח את זה? כי רצינו להביא לו, אבל הוא בדיוק בא לעלות, אבל הוא התרסק. דפקו לי לייזם. בבקשה שנייה בזון. אין לי אוהל, יש לכם אוהל שאני אוכל לקנות ממכם? יאל, בהצלחה לך להגיע אלינו למעלה. ויאל יש אוהל, לא? בהצלחה לי לחיות. אור, יש לך אוהל? אור, יש לך אוהל? לא, אין לי אוהל, רק ליאל יש אוהל. אוי אוי אוי. שיט, רק ליאל? טוב, לי יש את הספרי ואת אלה. וואי, כמה עליתם בתוך הזון. הם נותנים סנייפרים לקלוט אנשים. אני רואה בן אדם שלא זז. אני יכול לדפוק לו את הסנייפ, לא אתם? לא, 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 לא. לא, לא, לא. מוכנים בשלוש, בשלוש. גם ספרי קיל אחי, לא לעשות את זה. אני בא לעזור לך. בואו נעשה ביחד סנייפ. אני בואו נעשה ביחד סנייפ, הוא לא זז. בוא בהר, בוא בהר. מישהו בדובר גבוה, דקה איתך אחי. הנה, בסוף, בסוף, בסוף. בואו נעשה בבקשה, סנייפ. לא, הפלת את הסקייבס שלנו, מה אתה עושה? אני לא מאמין לך. הוא הפיל בטעות. הוא הפיל. זה לא הייתי אני. אתה בטעות חצבת את ה... לא חצבתי שום, לקחתי רק בשר. וחצבת את הדבר הזה. בסדר, אורן, נרים אותך. מה, איך שרדת, אחי? דרפתי את כל הלוט שלי. כי יש לנו ספיידרמן. אה. הנה לוט שלי. וואי, זה היה כזה מפתה לדפוק לו סנייפ לבן אדם, מה הוא שם? הנה, זה הוא אפילו הפיל. הוא אפילו בלפנשתי. אה, עזוב את זה שאני דרפתי את הלוט שלי באוויר. זה עדיין מספק. יש לנו מישהו בתחום. רגע, יש לי פול מס, בואו נעלה שוב. אור, בסרטון הוא עוד אתה גם כן עושה את ה... לא לקחת את זה שזה. יש לי פול מס, אתה אותי. בואו נעלה. אור, אני פול מאט. אני גם יש לי 600, 600 ו-700. לא לקחת לי את האנגי 7 האפיק, אני הדרפתי את הלוט שלי שנפלנו. כי חשבתי שהלך לנו המשחק. אור, אני מתחזק בהתחלה, אור, אני מתחזק בהתחלה. הלך לי המשחק. אני מתחזק בהתחלה עם ברזל. זהו, אוקיי. אני חושב שאיבדתי את האנגי 7, אחי. יופי, כן, לא, אתם תבנה ככה, זה טוב, זה טוב. מה? אבל איפה הזו? אחי, אתה תקוע באוויר! איבדתי אותו! לא אתם מפילים אותנו, לא אתם. הנה הבנה, איפה הבנה? לא אתם הפילו. מה, מישהו הפיל אותם הרגע? מישהו הפיל אותם? זה לא עשה לי הרגע, ספיידרמן. אה, לא אתם מפילים אותי. יו, זה גבר. אחי, תודה. בדיוק, איבדתי את האמקי 7 שלי, אני צריך לחיפה. למה הפילו אותנו, אח? היה לו אמקי 7 אפיק, אחי. מה זה מזל הזה? בטח, האמקי 7 שלך נחת על עורב אפיק. מישהו קבל דאבל. כן. כאילו, המשחק מתעקש שיהיה לי עם כסף ולנג'נדרי, שזה קצת מוזר לי. נו! סוס המשחק הזה. לא אתם תסגור לי, לא אתם תסגור את האדיט. לא, אתה תסרוד. לא צריך, לא צריך, לא צריך. הנה עורב. עורב! אני עולים שוב. עולים שוב, אבל בואו נערוג את הבן אדם קודם. לא מבטרים! אבל בואו נערוג את הבן אדם קודם, איפה? לא, הוא מרים בבן, אז אני ממשיך. לא, זה אתם נגדו. שלוש על שלוש. יו! נכון! אז בוא תסקייבס, אז בוא תסקייבס, בוא... לא, איזה, בוא נסקייבס, מה? עושים ריבוט! נו, כבר עשו ריבוט. אני בואי לא אתם עם לאנג' שעוד פעם. זה אתם על ארבע. לא אתם תיזהר מאוד אבל. אני מקווה מאוד שאתם באים איתי. לא, אנחנו בסקייבס. רגע, מה, אני לא בא. מה, הם הפילו? הם הפילו שוב. אור מת, אור מת, אור מת, הם פשוט מחגים של האנשים. אור מת, אני לא מאמין! אור שטייץ לי. יו! לא מת מיצים אותי. עזוב אחי, אין לי מסע עכשיו. למה אני עולה תגובות? אוקיי. אחי, הם מלדים משועממים פלוס אימבוט. אני חושב שהוא לא ראה אותי. הנה הבן אדם הזה פגוע. פגוע קצת. אה, הוא טהל. אין לנו לוט, אין לי ולולות עם לוט כאילו. אין לי שוטגן, זה הבעיה. גם לי אין שוטגן, יש לי ארבע פלייטים. וואו וואו, הם פוגעים בדרך כלל. יואו, אם יוצא לי שוטגן בדרופ, זה אלוהי.
לא! אתה מתנגד בדרופ ש... סבבה. כמו מי שראינו בהתחלה. יש לו את התיק של הבלק נייט. אתם כל כך אוהבים לרטב. יש לו את התיק של הבלק נייט. וואו, מה זה הלושים האלה? תראה איזה אימבוט, אחי. אחי, אתה יודע איך הם ריססו אותי באוויר, נשארתי 2 HP. אני ראיתי. לא תראה את הסקואד, אין סיכוי. אתה יכול לראות את זה בלייב אחר כך. אחי, הם לא זזו אותך ביג אקס. מה זה? אוקיי, הם לא. כן, זה מה שאנחנו רגילים לעשות. מי זה היה עם הזה? הם לא יעשו לי ביג אקס, תאמין. אני במקומך נראה לי הייתי מבטר והולך לזון. לא, אני הייתי צורח. או שתתאבד עם הגרנייד לנצ'ר, זה גם כן אופציה. כן. הם עושים לך פיקקס, תתאבד, תתאבד. לא, אל תתאבד. תתאבד! אני צריכה להתאבד, אל תהיה מושפל, די. לא תהיה משבילך, אל תהיה מושפל. אני מעדיף להיות מושפל. איך זה מעדיף להיות מושפל? הם עדיין יקבלו את הקיל, אתה יודע. הנה. אוקיי, זה טוב. היית? עדיף שיהיה. זה לא השפלה, זה לא השפלה. וואלה, אבל הם פסיכופטים, אני חייב להגיד לכם. זה נבן. ראית את האם שלהם? וואלה, ספיידרמן, הם פגעו בזה. לי זה למה. רוצים עוד סקאביס? לא, אין לי כוח. יאללה. למה לא? בוא עוד אחד. עוד אחד? כן. מי כתב את הצ'אט? למה לא? בולי פישר, אתה כתבת? לא. איך קוראים לו? איך קוראים לו? בולי לב קיווי. נו, זה אילי, זה בולי פיש 10. זאת. למה אני תמיד עשיתי נגעות לזזל? גם אייל. איזה סקין אני אשים? טוב, אני אשים את הטומטו רק של השלד. מה זה הסקין המפחיד הזה? זה הסקין של החבילה של הלווין. מתי יש לך את הסקין הזה? מזמן. הוא קנה רק בשביל הפיש. לא. לא, אני קניתי בשביל... קניתי בשביל הטומטו בגלל שזה... אין טומטו בחבילה. טומטו בחבילה, אתה יודע. נכון. הבורגר, אתה מבולבל. למרות שזה אני אמור לדעת את זה כי זה אנגלית בטל טומטו. אז רוצה עוף כזה טעים. אור, כמה צופים יש לך? אחד. וזה אני. שימה, אורביטי זה לא עובד. נראה זה בולי פיש 10, כי הוא גם כתב בצ'אט. כן, מה הוא כתב? טוב, תצאו. אתה אמרת שהוא כתב, אני לא יודע. עם ארפי אור זה... הוא אומר שהוא רוצה שנעשה ארפי. אתם רוצים שאני זורם איתו? לא. מה? טוב, יא בוא. לא עושים ארפי, מי נמד שם? שעושה ארפי. אבל בתנאי שאנחנו נעשה את זה הוגן וטוב. בואו לא נעשה ארפי, די. מורטיס, תהיה איתי. מורטיס, תחי. לא, ארפי. לא, ארפי. די, לא, ארפי. די, רוצים סקוואד, רוצים סקוואד. כן, מורטיס, יופי. לא רוצים. זה השתיים על שתיים, אבל אני בלייב. רוצים סקוואד, רוצים סקוואד. למה זה לא נותן לי להיכנס ליוטיוב? למה זה לא נותן לי להיכנס ליוטיוב? תגובה עלתה, אני... כן, בוא לפי שעשר, תקשיב, אני עכשיו רוצה לעשות לייב, בטח זה בדיליי, אבל כן, אין לי בעיה, תיכנס. פורטנייט, סוף סוף טיטט חזרה. ממתי פיקאפ הוא עושה באטל רויאל? אוי, קוקו. מה, ממתי פיקאפ הוא עושה? אחי, ממתי פיקאפ הוא עושה? אני לא, אני מצטער אם אני מפרסם את המדבר, זה לא בסדר, אבל מתי אני עושה... חברות וביי, אני הולך. לא, אל תלך. לא! אמא! הנה, אור עכשיו עוד פעם מגיעים למצב שמספימים לי את החיים.
לא. לא הבנתי, הוא מת אחי, אתה יכול, אתה יכול לסרק איתה אחר כך עוד פעם, מה? מה זה? לא תן. למה אתה כזה עצמא? אתה יכול להיכנס אליו, תודה. כי עכשיו, בוא לפי שעשר להיכנס, ואז יגיד ארפי, ואז נעשה ארפי. אני חושב שהוא בלייב, אחי. הוא בלייב, ו... וגם הוא הזמין אותי. יש! חבר שלי. ביי, כמה חברים, יש לך שם שמו? מה מסבא? מירמני. היי, למה אתה מציג ממנה את הסקין? היי, גל, טוב. אני אחליף את הסקין הכי יפה שלי. מורטיס, תרגיש טוב. מיר, אתה בבידוד? לא. מיר, אתה בבידוד? לא, לא. בוא, אני לא מצאת הערכה שלה. נו, באמת. בוא, נערק כבר 2:30. אוי, לא. איפה זה? בוא, נע. מה זה זה הערכה זה? אוי, לא. מה עושים? אנחנו סקואד. אני רוצה להזמין את בוליפיש 10 ואת פור פרופשה ולעשות קריאיטיב, לא ארפי, קריאיטיב. טוב, נו, נעשה מוד שזה לא כארפי, סבבה. יופי, אבל הם לא יכנסו, גם הם ירצו ארפי בטח. תקשיב, תיכנס ללב ותראה איזה מפה אני רוצה שנעשה. או שפשוט אביאו לי תליטה. של הסקי וורוס הזה. מה? רגע, אני בודק בלייב. בוא תסתכל איזה סקין, אני מזכיר של הגיבורה הזו, כמו לקחתי את האור. רגע, מי זה? אור? עזרתי? אני יכולת לידר בו לפי ש... מי זה? מי זה עזרתי? מי זה אור? ארצי, ידבר, ארצי, לא עזרתי. אני חושב שהוא מתכוון... מי זה? מי נכנס? בולי פי 6. אוי, זה בולי פי 10. בוא נעמיד את זה. אנחנו לא עושים ארפי. אנחנו לא עושים ארפי בולי פי 10. אנחנו לא עושים ארפי. סתום את הפה, מורן. סתום אתה, לא עושים ארפי. לא אכפת לי ארפי, סתום את הפה. אני בלייב אני מזכיר, בואו לא נריך. מורטיס. מי נתרום וכולי. רגע, מי זה בולי פי 10? כל בקוואד בכלל. אוהב לך שאתה מעשן סיגריות. אבל אני בכלל לא מעשן סיגריות. תסתקיק אותו. אני מקיק אותו. מעשן, טפו טפו. לא, לא, לא. אני במלא לי, לא אכפת לי. חושב שחשב על זה. לשמור סיגריות. בן כמה אתה ככה שאתה מדבר? אתה יודע שאני בלייב ביוטיוב עכשיו. מי מי? אבל זה טפו טפו, אור ארצי? מי, אור ארצי הוא בלייב ביוטיוב. אפילו תראה את הערוץ שלו. כמה מה? אתם לא רוצים ארצי עם מלא ילדים? לא. אור ארצי? כמה צופים יש לי עליי? אור ארצי, איך אתה רוצה? מיר, תעשי גם... אור? זה גם לא מעניין את הלייב או ארפי. הנה, אתה עם תמונה של דג? את הלייב אחרי שהוא יצא. כן, זהו, מיר, יש לו גם ערוץ לייב וגם ערוץ סרטונים. לא, לא, יש לו ערוץ... לא, תלך קצת למטה, יש שם לייב, יש לו ערוץ לייבים גם. לא לייב. הנה. רק צופה אחד. מי הצופה? לא יודע. טוב, שימו רדי, טפו טפו ועד רי. נו, אבל בואו סקואד, שמישהו יקיק מישהו. לא, מיר, זה מאוד טוב, מיר, נו. רגע, אני גם עושה לייב ביוטיוב. רגע, אני מדליק. מיר, אבל ת... מיר, שים רדי. למה שאתה עושה גם אתה לייב ביוטיוב, אם אתה כבר איתי בלייב, אז מה זה משנה? יש לו גם ערוץ. אוקיי. לא, אני יודע, הוא אומר שעושה לייב. מה הערוץ שלך? אני אתחיל. אמיר פוטבול. באנגלית. רגע, נתת לי סאב? רגע, שנייה. מיר, שים רדי, אני יכול לתת לך בראשון או השני?
בשניהם אחי. זה לא נתתי לך. תכתוב אמיר פוטבול באנגלית. יא חזיר זיר. תעשי, אם הוא רדי, אמיר חזיר. רגע. אורטיס, אתה לומד מברקו? תיארתי. זה כמה ילדים היום. טוב, יאללה, אני התחלתי להיו שלוש. מה אכפת, אבל זה לא כיף. היום שיחקנו 16 ילדים, ארפי, פיקה. רוצים לשפט. והיינו עם רובי ופיקה, ושדדנו את פיקה. שלוש, ארבעה התחלתי. רגע. אני ורובי שדדנו את פיקה. מי זה שדדנו? מי? הסרטונים של פיקה. כבר. רגע, אני התחלתי להם עכשיו. מה התמונה שלך? שלי? של... וואלה, רגע, אני אבדוק. של רונלדו, לא? כי תראו של רונלדו. כן, אני תראו של רונלדו. לא, רגע. וואי, תתן לי סאב, זה המשתמש הקודם שלי. די, כן, אני בלייב. כן, כן, זה תיכנס לסאם. תיכנס לו הלייב, תיכנס. אמיר. הנה, אני רואה. הנה, אני מראה לי עכשיו שאני בלייב. גם אתה עושה לייב בפלייסטיישן, אחי. כן, גם אני. אתם שומעים טוב. טוב, רגע, עושים רדי אז? כי רק אני היחיד שלא שמתי רדי שחושבים על זה. וואו, שים רדי, החתיכת חונה. מורטיס, איך זה לחלות קורונה? שומע אותי? רגע, נכתוב להם. כיף, כאילו, כן, מרגיש טוב, אז זה כיף. כן, גם אני הרגשתי טוב שחליתי. אני אתן לייק גם. מישהו שומע אותי? לא. אני חושב לדוח שכן. רגע, אז הם... איך אתה שואל את אמיר? למה? דמיוט עליו. לוקה מודריש. וואי, וואט? בואו לבוקס פייט בינתיים, בואו לבוקס פייט. בוקס פייט, בוקס פייט. לא, לא. עד שזה מתחיל, בואו... זה משום על הידה מטה, אני קורא... זה נותן לבוא לפרקור. שרק לפרקור. מה זה? בוא באמת מתחילה, יש פרקור. אם אתה רוצה. בוא נעשה מה... קוקו, לא מפסיק להספים אותי ואני פשוט מזמין אותו אני כוח. יש, אני על הקיר. איפה אתם? בואו כבר תעלו. נו, מי פילתי? יש, אני הכי בלמעלה. אני על הכדור הזה. איך, מה? יש לי קפיצה לא הגיונית, איך הגעת לכדור? מי חסתי לדעי? אני מת על פרקו. רגע, חבר שלי מזמינתי. איפה אני? זה בוקס, זה זונוור, זה זונוור. איך זונוור זה מנתן לבנות? מיר, סתכל בצ'אט, מיר. רק מי זה לא בונה? אה, הנה! היה לי באג. אז אל תה, נראה היה איזה קייס. רגע, שנייה. חף. אוי, לא. תודה, אמיר. שרלתי לך. היי! למרות שלא זזת. טוב, אני מחבט עליי. אחי, רק רגע, התחלת אותו. מה? יאללה, חיביתי. חשבתי שאני מאיר רגיל, לא ראיתי שאני מכוונת. מיר, מיר. אחי, רק אני התקלת אותו, למה זה סיים אותו? אני איזה שעה לייב. אני שוטי מפעם בפי. אתה רוצה אחרי שמי שלא רוצה ארצי ושתכבט עלייב יצאו? הוא יצטרף אלינו. שאחר כך עשו את הארפי, סבבה. אבל אולי רק עם פיקה פה, כי אתה כבר יודע מה. פטי! מה עם פיקאפו? איך נשחק עם פיקאפו? איפה? בוא נהיה לי. לא, הוא לא רוצה. הוא שיחק איתי רק בצהריים, כי איכשהו הצלחתי להיכנס. לא, כן, אני יודע, אני יודע. זמן אחר. לא, למה זה לא נותן לי להחליף נשק? לא, אבל בואו... וואי, למה אני תמיד נתקע עם הלוט הגרוע? למי עשיתי את זה? אני כל כך שונא את זה. מה, אבל לא נותן לי להחליף נשק. בואו... ג'יימניקה... לא יש לנו עובדים מי פרק את החמישה כל או לצפות בנשים או ללכת לבוקס פייט או פרקור, אתה מבין? זה מגניב. זה לא... מה, מיר מת עוד פעם? מה?
אנחנו לא בהקפאה פה. אתה יושב פה. אני שומע אמא של מישהו בלילה. שומעת בחינה? אוקיי. שואו. שואו. אוקיי, אתה לא... אתה יודע, היום לא היה לנו שעה שביעית. ג'י, גיבי מבאס. איזה יום היום? הרביעי. מה? איך לא? כן, היה אמור להיות לנו שעה שביעית. ולא היה. איך לא היה לכם? כי היינו קצת ילדים. מה זה? אני פשוט בבית, זה כיף רצח. כי אתה בפורטנייט. זה עולה עוד. אין לי בניות. לא, מירה, אני לא עושה את הסימות, מרשו לי לא לעשות את הסימות בגלל שאני כאילו חולה קורונה ואני לא יכולה לעשות את זה עם ההורים כי אני לא יכולה להתקרב אליי. אין לי בניות להגן על הצורים. טוב! אבל למה שאתה צריך לעשות עם ההורים? לא הבנתי. כי הוא בכיתה A! למה הוא יצא? לא, שיעזרו לי. הוא תינוקי כמו מירה, או מירה חזירי. למה מיר יצא? מיר חזיר. יאללה, עכשיו אפשר סקייבייס! מה יצא? מה קשור? אני רוצה סקייבייס. רוצה סקייבייס? עשינו אם לא אתם מכולם סקייבייס. אתה צפית בלייב בזמן שאני הייתי, אנחנו עשינו, היינו בסקייבייס. אני שיחקתי עם ילדים בוקס פייט, הרגתי, כאילו, והם לא ס... ותוך כדי צפיתי בלייב שלו. מה? אני לא מבין איך אתם צריכים כולכם לעשות כאילו... את יודע, אמרתי להם לשים לך איזה... לשים לך לייק והם אמרו שאתה סתם חואר. והם לא יודעים איך הוא נראה. הם כן, הם ראו את הטאמנל שלו. הם ראו את הטאמנל שלו. באחד הסרטונים. למה לא היה לי את הטאמנל? חבר שלך רואה מקודם, רבנו פתאום כאילו... ופתאום הוא רואה את הערוץ שלי, הוא אומר, נראה לי הוא גבר. לא, אתה יודע, נכון? רום, כאילו, רק ראה את הערוץ שלי ואומר, אחי, נראה לי אור הזה גבר. למה, הוא עצבן אותך כאילו? לא, בהתחלה שהם נפגשו עם רב קצת, אבל... על מה? מירי! מירי פיל אותי! אבל אני איך שהוא חי. אפשר להפיל. אני לא מאמין איך שהוא מת לזון ולא קיבלתי את זה כאילו. אייל, בוא לבוקס פייט, אייל. אייל, בוא לבוקס פייט. מצאתי איפה בוחרים את השוטגן. מה? בוא לבוקס פייט, בוא לבוקס. שיהיה בלג'נדרי, יש לי פאמפ בסיבוב. תרד למטה, בחיית. יהיה לי פאמפ לג'נדרי בסיבוב. אין לי בניות ללרדת. גם אני אחת יכול לעשות את זה כאילו? כן, בוא אני אעשה את זה. שמע, אני יכול לרדת בער. בוא, כמה חיים יש לך? מה, למה יש כלום חיים? מה? אנחנו על 201 חיים. אין לי בניות! איך זה מראה לי 41, מה? מה זה? למה אני לא מבין? זה כלום חיים, למה הם צריכים גרוע, למה? למה אתם חייבים את הקיל? טוב, תקשיבו, מי שמת עובר לגיים, סופי. למה? כי זה מציק. מאוד. ולמה זה... שלי. מה הוא עושה? יאללה, די-ג'י, גיב לי באס. רק לי זה לא בונה כאילו. כן, עכשיו גם לי זה לא בונה. זה הדבר הכי דפוק מהפעם. יופי. זה נכון לפעמים מוזרה ואיזה כאילו. מה? מי עשה לי צ'ארג'ו להתחלה? מי אמר לי? אני לא מכיר את המפה הזאת, נכנסתי רק בגללכם. זה בטח מיר אחר. אולי די לי לרסס אותי כבר! מה הבעיה? בחיים לא הייתי איתו עצבני. עוד רואה שכל הלילה צפיתי בלייב שלך? מה? מה זה? בלייב שלנו. נותר להפעיל לייב. מה? נותר, יאל. זה הדבר הכי מחריש ששמעתי איתה. קיבלתי אייל והוא מת, אבל לא קיבלתי קיל, איזה באסה? מה, היה לי משעמם, אז פשוט ראיתי את אור עושה שטויות בארפי. שמי שיבוא לבוקס. עכשיו הבנתי מה אמרת עליי שדיברת איתו. נו, מי נכנס איתי לבוקס פייט? אייל, תעבור לגיים. למה? לא חייב. אבל אחי, זה מציק! וזה מציק גם כן לעבור כל הזמן. מה כזה מציק לזה? זה מציק לי לעבור. אני חייב לפתוח כל הזמן אם אני באמצע משהו. ומאיפה הם ידעו אם נגמר הראונד? כי רואים. כי רואים. כי רואים. איזה שופט. וואו, איזה מזל, אתה... וואו, הייתי וואנית בי. היה לך את השוטגן הכי בוחר שיש. נכון. 26 לראש, יפה. למי?
לי, אני חפש. היה לי את השוטגן הכי גרוע במשחק עבר בערך. תמיד הפעם מוכר אותי במצבים שאני צריך. היום שיחקתי עם סקאר אל מיפי. כאילו לא צריך כל כך. היום שיחקתי עם סקאר אל מיפי. שאני בטוח שאני מת, הפאמפ לא מאכזב אותי. אבל שאני בטוח שאני שורד, הפאמפ חייב לאכזב אותי. או, אתם חייבים לסרטון מטורף. סליחה אחי. או, דפקו לי סטריפ ולסרתי רק בגלל שאני קיבלתי קיל. מה, איזה מזל יש לך, אור? יש לך כל כך הרבה מזל. אני ראיתי מה קרה פה. אז דפקתי לך את הסנייפ, הייתי אמור להרוג אותך, אבל... הלו? לא נעים לי שאני אוכל את עצמי כמעט כל רגע. שוב עשיתי את הטקטיקה הזה ועכשיו את זה כחול, אתה מבין? איזה גנב, אבל לא מאמין. מי גנב? אני רציתי לו יותר מ-100 סטון. אני אינח. בואו לבוא סטרי. לבד, אימא הלכה לעבודה, נכון? בואו לבוא סטרי. כן, כן. אוי, סליחה! אתה עושה שיעורים? עשיתי. מי רואה את זה? רגע, זה... זה אדם בבית? זה אמא שלי שפשוט זה סתם... מה, כן, כן. זה סבתא שלו, זה סבתא שלו. כן, סבתא, אני צריך לדק, ביי. ביי. אוקיי, זה באמת אמיתי. מה? אחי, לא יודעת שזה סרטון בזה חוץ של למעלה. טוב, וואו! עשה לי טריק שוט. איזה... טוב, אבל תעשו אותו בכל מי, כל פעם שמישהו מת, תעשו לו לגן. מורטיס, מורטיס, קפצתי עלו מלמטה והבאתי לו בוואן שוט 130 והוא מת. זה היה אחד היפים. כאילו, זה היה סבבה. אני לא סובל את המפה הזאת, זה לא בונה. או, יש לי טעות בערך הכי גרוע שהייתי יכול לקבל, כאילו. וגם זה לא מעבירים מישהו. יש לי ספאז לג'נדרי. לא, יש לי צ'ארג' כחול. יש לי ספאז, אבל אפיק. משום מה, אני אף פעם לא נדפק עם הצ'קים בגרועים. כאילו, לא, אף פעם לא היה לי... למה אתה פורט? די, אור! אור, בבקשה, אור, די! אור, בבקשה, די, אור, די! זה הטריק שוט שעשית לי מקודם, אחי. טוב, סתובק. אוי, לא, די, למה? זה לא בנה לי. יאללה, מותר להפיל, אין לי כוח, אני לא סוביל את זה. גם אני יכול להיות נורמלי. יאללה, צבני היום. כן, רק הארפי זה טוב, רק הארפי. אוקיי, אתה לא עוזר לנו כל כך. אני מת. זה אפילו לא בונה לי. למה זה מוריד? לא בונה לי, לא בונה לי. מלא. אז אני מוריד מלא. הוא גם חונק בטרות. אלי פיסטול, אם אני אסנג'ר, הייתי הורג אותך. באמת, היית הורג אותו. הייתי כזה בטוח. הייתי הורג אותך במערות, בגלל שאם אני רואה עם הפיסטול, אני כאילו צריך לחוץ אחד, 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 זה מה. רגע, מותר להפיל, לא? אמרתם שמותר. כן, מותר, הפלתי איתי אז והוא מת מזה מתישהו. הנה, הוא מת מזה. אין, אני מת לזון. זון חונק. הייתי וואן שוט לזון. בחיים לא ראיתי איתי על הצבנים. אה, לא ראיתי את אור עצבני. חוץ מהיום לא ראיתי את אור עצבני. זה נראה לי, זה פעם חמישית שאני רואה איתי על הצבני. יאללה, תהי תעצבן בלייב כאן. אור, פעם קיללת בלייב. למה, אחי, זה נראה לי רק הלייב הרביעי. אני הלכנו בלייב הקודם, קיללנו בספרדית. לא רק בספרדית. אין בעיה, יצא לי את הנשק אהוב עליי בלג'נדו. בצרפתית, מה אכפת לי? קיללנו את הקללה הכי חמורה שיש, אמרנו מורטיס. בצרפתית אומרים פיס דה פוט וזה... לא, אומרים חווה פוט על אחי. אה, זה חתיכת... מי זה שיורד לי? צרפתים, אל תבוא ללייפים שלי בחיים. עזובתי, אתה הצבנת אותי, בואי נה. בונג'ו! אוקיי, אוקיי! יואו! הוא עכשיו ראה את האימא האמיתית שלי. אוי, תקשיב, ניסיתי לתת לך נוסקופ, תרחם. ניסיתי לתת לך נוסקופ, תרחם, די. עד שהתגלית על הגודמות שלי. אייל, מה זה היה? שומעים אותי? אוקיי, יש לי לב מהשיר, שומעים אותי, נראה לי גם מהלייזר שאייל דפק לי. שומעים אותי? אור, שומעים אותי? נראה לי... קרסתי. יש לי ילד מהבינג, נראה לי מהלייזר שהוא דפק לי. מי יצא לך לייזר? נראה לי מהלייזר שהוא דפק לי, יש לי ילד מהבינג. לא דפקתי ללייזר. זה לא משהו שקורה ביום יום לראות אותי על עצבני, אז קח בחשבון שזה די מסכים. היה לי חתיכת פיפ פיפ פיפ. סתם. תעשה דינזור עם הפה. זה היה שהצבן אותי פעם קודמת, נכון? זה בוא לפי. לא דיברתי. בוא לפי שיש זה, תקשיב. תקשיב, הוא מסוכן מאוד מאוד מאוד, כדאי להתרחק ממנו שהוא עצבני. מי? אני רק עומד פתוח אותו. בוא לשיט. זה אני. מה, אני דיברתי עם האייל הזה פעם? כן. כן, אז אתה זה מי שעצבן אותו.
ברקו, אתה התמנת אותם את השיעור, אבל הוא לא התעצבן עליך, הוא רק כאילו... כל הכבוד למי שהפיל. אני רק... אחי, תפלת אותי, זה לא מכבד שלך, אני יודע שמותר, אבל... אני רוצה לנקום. אני אוהב פעם. אבל אתה רק הפלת אותי. ירוק ונשמעתי. טוב, אני עובר לגיים, קיבלתי. וואו, ארץ בני בטירוף. אוקיי, אני חכה לבולי פי 16 בבוקס פייט, אני אנקום בו קצת. מקווה מאוד שהוא בבוקס פייט. או, אוקיי, ג'י. תקשיבו, עכשיו אני חוזר לגיים, הוא יהיה מסוכן. לפארטי. הייתי היום ממועד מכבי תל אביב. או? מה, מה? ספה זה אפיק ואין לי כדורים משום מה, הזדמנתי מבלי כדורים. אפילו אחותו גיל אליו. הוא הזדמנתי מבלי כדורים. ולי יש צ'ארג' אפיק. לך תדע, אולי זה יביא לי באמצע המשחק. או שזה סתם מראה לי ככה. אולי זה יביא לך מתי שאתה תמות, איזה קטע. יואו, נכון אם זה יהיה כל כך מצחיק. יאללה, אני לא רוצה שתדבוק לי לייזר, אני הולך ממך, יאללה. ואני כן, אז בוא. לא, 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 מה, אתה פוגע בי גם דרך הקיר. מה, מה זה לא, אז תגיד. יאללה, יאללה, האמת שאני לא רוצה לדעת זה במשלוח. זמני, לימור, זמני. יאללה, למה עליי? אני רוצה, אני מאוד מפחד ממך, יאללה, מהלייזרים האלה. מישהו פגע בי, אני לא יודע. יופי. יחד בחשבון שהוא מוציא את העצבים שלו האחרים, שזה לא מפתיע כל כך, גם אני חושבי. מי חושבי דיברתי? יאל, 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 אני מאוד מתעצבן עליך, יאל. מה, זה לא הייתי אמור. אז זה לא יעזור כך, תודה. אוי, הייתי חפקסן, אוי, למה אתם כל זה אומרים שאני גדול פקסן? אני מתעזון. אני ממש פקסן. הפעם מוריד לך 32, הפעם, הפעם, פאפיק. מה אתה מופתע מזה אחי? הפעם ממש גרוע. מה תתי לעזור? און, מה תתי לעזור? עכשיו אני אסתובב בתחת שלו. מה, איפה אתם? בואו לבוקס פייט. איך לא תודה? וואה, מה זה היה רגע? כל מי שבלייב שלו. לייב שלו, איפה? אני כאן, אחי. לייב שלו, איפה? אני יודע, אני יודע. נו, זה מה שאמרתי פעם קודמת. מי יורה עליי? זה מה שאילאי אמר פעם קודמת. לא מופתע. אני טרייד, אני עם צפה, אני דבור. תגן, נון, סופציי! די, עזוב אותי, למה עליי? כי אתה תמיד מזדמן דווקא לידי. נכון. יש לי את הנפה הזאת. מתי אתה זמן לכוון? מאיפה אני יודע? אני ממש טוב לבחור. לא, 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 תקשיב. או די, אור! אור, תקשיב לי טוב. אור, תקשיב לי טוב עכשיו. תקשיב לי טוב, טוב, טוב. לא, דיבו אותי שתכם. אור, לא, תקשיב. אייל, גנבת לי את אור, אני מאוד מתעצבן עליך. אני מאוד מתעצבן עליך. גנבת לי את אור, אשכרה. פקטתי באור 100 ועד זה 40. תאמין לי שאתה לא מתעצבן כמו שאני עצבן. בולי פשוט, אל תחשוב שכאילו אתה עצבן יזהר אותה, שחקן טוב. זה אצלי לא ככה. אני רק אומר. אצלי זה לפעמים, שאני נגד אור, אז ממש... האמת שאני השתמשת בגודמות שלי, נראה לי רק פעם אחת, כאילו. אני לא עצבן עם החלילים, ילדים. אור, בכללי אתה אוהב עם הרבה חברים שלך. מה דפק? איזה לוט מטורף. אור, בכללי אתה רב עם הרבה חברים שלך? אני לא אוהב כל כך לריב, אז אני לא רב הרבה. אתה לא נראה ילד שרב? אני ממש לא נראה ילד שרב. אבל אני נראה ילד שכאילו אם תסכים אותו, אני ממש... למרות שראיתי את הטאמבל שלך וגיליתי איך אתה נראה. לא בזה, אחי. לא, אתה נראה טוב ממש, ממש, ממש. אתה מחמיא לי במוזר? ממש מוזר. ממש, ממש, ממש. ממש מוזר אפילו בקטע סף, אחי. מה זה אומר בכלל? אתה אומר לי שאתה גיי? סבתא, שאתה גיי. מי בא לבוקס פייט? אני בא. אני אליאל, הוא קרק. יש! לא משנה.
תסיימו את הראונדים יותר לאט. האמת, אייל, אני כאילו, הפעם היחידה שאני התעצבנתי וכאילו אני ממש ממש נהייתי... אתה תמיד מתעצבן עליי. לא בקטע כאילו ש... זה כאילו בקטע שגום אותה, בין אני כאילו... זה לא הרבה כבר מקורה לי, שאני מתעצבן ואז כאילו אני ממש כאילו... אור אתה בלייב, אור אתה בלייב, אור אתה בלייב. לא, אני זוכר כאילו שקוקו ממש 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 עצבנתי, ואז כאילו הוא ובן דוד שלי פרצו אותי והרגתי את שניהם שהייתי לו HP. קוקו זה הארס הזה? קוקו זה הארס הזה? לא, קוקו זה טיפש. מה אני אומר? אני חושב שהוא יותר גדול ממני ואני גדול ממנו בכמה חודשים. אוקיי, אל תצאי לך, אבל קוקו תעצבן. ירוש תחתון. גו, גו! אין, מה, שים עליי. היי! אני טרייארד, אני צפה, אני דבור. אמרו שמותר להביא, אז נחיים את זה עד הסוף. מה? ביי, אחי. זה לא מפיל, אה? יש לי רק מדקיט, איפה הדגים? וואו, וואו! אני מת. יוש! בשוק! הייתי בטוח אני מת. וואי, כמה ילדים מוזרים! יוש! מה הולך? עוד אפשר כמה ילדים אנחנו כאן. רציתם! וואו! השוט של... אתה ראית שהשוט של הפעם שלי לא פגע בך? לא יודע, לא אכפת לי, אור, בוא לבוקס פייט. יאללה, בוא. נו, יאללה. כנס כבר. למה אני כל הזמן חוטף פול דמג' מפה מקולקלת? תתחיל לבנות, יא חורני. אני מת, אני וואן אייץ' פי כאילו. תתחיל ללמוד לטיפוש. אם מתים בבוקס פייט, מה קורה? אתה חוזר פשוט. האם אני צורד את זה? וואו! וואו! פגעתי לאור בבתים. וואו, איזה שאתה דפקתי לך. הרגתי בעצם את כולם בראונד הזה, יום. הרגת אותי בפוק של שמחות? הרגתי את אור, אותך ואת יאל, את כולם הרגתי. וואו, אנחנו שלושה ילדים, בינינו שם. אני יותר לא מבטחה, אני פורט בשורת. ומה, יאל, תראינו, יאל. חפלה מורדיס, לין של מורדיס. מה יש לכם? מי אתה חושב שאתה? יאללה, תתחיל עם זה בלייב. אור, תפסיק. אור, תירגע, אתה בלייב. אור, אתה בלייב. מה זה אומר, אחי? מה זה קשור? זה אומר שאני רוצה להרגיע אתכם. אור, אתה... יום, אני רגוע, שתדע לה. שמע, אני יותר רגוע מפעם. אני יותר רגוע מפעם. אני אנסה כאילו להיות פחות עצבני, וזה מה שגורם לי להיות יותר טוב. ואני לא. אצלך זה לא כזה ככה. יודע מה, אני פשוט שם מילים בזון. מי שמת שייכנס לבוקס פייט. כן. אתה לא חייב לתת לי לייזר, אתה לא חייב, יאללה. אתה באמת לא חייב, אני מתתי לזון. אני לא יכול, אני פול הייתי. גם אני עומד. מורדיס, זה כל כך מעצבן. נראה לי מורדיס הולך לריב הרבה עם אייל. למה? כי אין לי מושג אמת למה אייל רב איתו, אני חושב שהוא פשוט הוציא אותו. אין לי HP, אני חייב להרוג את אור. איפה אתה? איפה אתה, יקמפר? תעשי את הרן ברוך, לא, נו. אל תדופק לו בוק, וכל. בגלל שאתה דיברת, אז אני פשוט כאילו חיכיתי עד שאתה תמות. אני צפה, אני קקטוס, אני טריארד. יאללה, אני לא חושב באמת שאתה עצבני את הטוב, אולי פשוט תהיה יותר גרוע. וגם אתה בלייב, אור אתה בלייב, אור אתה בלייב. מה אני יודעת שאני בלייב? למה כי אני יכול לצאת אליכם פה? אתה רוצה את גנסטו כי אני בלייב עכשיו, תגיד באמת. לא, אני לא רוצה. טוב, אני מנסה לשחק טראט כדי לנצח. אור, תקשיב לי טוב עכשיו, תקשיב לי טוב טוב. אימא, לא, אני חושב לי שם על כל הלילה. תרגע, יא. תרגע, יא. יא חתיכת. לא, תרגע. הוא בלייב, הוא בלייב. אני לא הייתי בלייב והייתי אוכל פה הרבה מקללות. מורדיס, נכון, אם הייתי ברקו של פעם, הייתי שוברת אור עכשיו, כאילו הייתי מקלל לו את טימים עם... אחי, אני לא מכיר פה אף אחד מחברים שלכם של בוליסי שאני... וואו, תקשיב, אני לא רוצה להתעצבן, אבל אני לא יכול פשוט לא להתעצבן שזה ככה. אני בא לבוקס פייט. לא, אני טובה, עדיף שלא טובה. אני בא לבוקס פייט. לא מאמינו, אייל. פעם שנייה? תקשיב, אתה לא ראיתי לך מה? אתה פסת לשתות לראש ו...
ואז הם... כן, היית יכול לקבל פה איזה 100 כזה. לא, לא, זה לא היה הורג אותי, זה היה פוגע ב-100 בערך. נו כן, זה מה שאמרתי, היית מקבל פה איזה 100. די עם הגרפסים, או, אתה בלעד! זה לא אני, אחי! זה אני, זה אני! זה אני, זה אני! אני אסגר עוד מעט, נראה לי. אני סוגר בראונד 20. וואי, אני כל כך הולכת לצפות בלילה, מה זה בלילה? אור, זה עוד לא שעה עליי. די, אייל, אייל! אני הולכת לצפות בלילה, מה זה בלילה? איך זה העתיד שלך? אני גם הולך לראות איך אני הורג אותך פה. איזה סוס אני! וואי, אתה באמת סוס. יופי, זה טוב שברקו הרג אותו כי... תקשיבו לי טוב עכשיו. 12... פקדתי בו 12 עם שוטרים רחוק. תקשיב לי טוב כמה מזל יש לך. מה, אני וואן. תקשיב טוב כמה מזל יש לך, אתה רק תותר. די, די, שקול עם הלכה, די! בולי, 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 בולי. שקול עם הלכד! זה מעסבן אותי, זה מעסבן. אמרתי, תמות יא מלך עולם. כן, שמעתי. אני עוד מעט אגדל אותך אחרי הלייב. חכו חכו. רגע, רגע, מה הוא אומר באמת? אני לא שמעתי. טוב, אתה יכול להוציא הפתעת בן פורטנט, אין לי מה עם זה. הורדת בלייב, הורדת בלייב. רגע, רגע, מה הוא אומר באמת, יאללה? אני לא שמעתי. וואי, אתה בן מעצבנתי, אני פורץ לך עכשיו. אני לא אחיות פה במסוף של יאללה, אבל אתה מעצבנתי, אין לי כוחם. אני פורץ אותך. לא, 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 אני לא אחיות במסוף של יאללה, בוא, אני די מרגוע, אבל... אייל, מה הוא אומר לך באמת? אני לא שמעתי. נו, נפלט בלייב, הורדת בלייב. וואו, אייל, זה הליזרים שאתה נותן לי. אל תדאג לי, אייל, כאילו... בולי, בולי! הנה, אני עכשיו שם. תקשיב לי טוב, אור, רציתי לתת לך בתאי, ואתה חתיכת... שתוק, אתה בלייב. הורדת בלייב, הורדת בלייב. שתוק, אתה בלייב, שתוק, אתה בלייב. איי, אני שונאת, יאללה. לייב בלי צופים אבל. זה אפשר קלם. שם לך, שם לך. או, היה לך פעם צופים אבל שאתה לא מכיר אותם? כן. בטח. לא, למה אתם מתנים? אייל, תביא לי גלידה. אייל, תביא לי גלידה. אייל, תביא לי גלידה. מגולדה. אתה מבין אותי, נכון? כאילו... פעם שלישית גלידה, אחי! פעם שלישית גלידה! זה מעניין אותי. כן, אני פשוט רק, אני פשוט גרמתי לך למות מזל כבר 3 פעמים. תעשה טובה, סגור דקה אחת עלייב. מה, נו, למה אתה לא את ההומור שלי? תשים את הלייב על מיוט. טוב, אני אמרתי... תעשה לי מטובה, שים את הלייב שלי על מיוט. יאללה, אתה יכול לעבור לגיים צ'אנל ולקלל אותי. יאללה, אני גם עובר, יאללה, אני גם עובר. זה לא אותך, זה לא אותך. רגע, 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 בוא לי להגיד לך משהו, יאללה, תעבור שנייה. יאללה, אתה מבין שזה נפלט, זה לא אישית עליך. יאללה, תעבור, יאל. כן, זה על מישהו תעבור אחר. תעבור שנייה, יאל. לא, זה נפלט, זה נפלט, כן. גם זה נפלט, אז זה... שתוק, שתוק, okay. חמוד. היי, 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 לא לריב, לא לריב. אנחנו בלייב! עומד מרביץ לו. אורת בלייב. הוא לפי שעה 11 הלך... שתוק, אותו בלייב. להתקע. אותו בלייב. אוקיי, יאללה, צייע את העצבים שלי. וואו! הנה הוצאתי. אני דווקא יכול לצמח מזה? אני יכול לצמח מזה. בוא לפי שעה, מה אתה עושה שם? יש שבב. אני רוצה ש... אני רוצה שיהיה לעבור. שוק אתה בלייב. בוא נהיה בגיים. טוב, נשאר פה. תכנס לבוקס פייט. בבוקס פייט ברא לי... נפתח. שוק אתה בלייב. בוא לפי 16, ניכר אותי על המילה הזאת. מה? אותה. מה ניסית לעשות, אחי? מה? אחי, אתה מעתיק ממני את הסגנון משחק. אחי, רק אני עושה את זה. לא, היית על המדרגה. מה? שתוק אתה בלייב, שתוק אתה בלייב. לא, למה הם גמרו? עשיתי לך בוק, תראה. מה זה עושה ככה? מה אתה עושה עם גיר מה לעשות? לא יודעת בסוף סתם בשביל הכי וחסמת אותי. טוב, יאללה, בואו נלך אליהם לפארטי. יאלי, מתוק שלי. יאללה, מה אתה אומר לו, יש שם פה, יסס, אחי. יאללה, תעבור לגיים. יסס, אחי, יסס.
אייל, תעבור לגיים בבקשה. תעשו סתם היום. אייל, אתה יכול לעבור? דקה. אני עומדתי ולחלם לגיים צ'אנל בלי שהם יראו ואני אציץ להם קצת. אלוף שם. טוב, אני שם בפארטי. מפחד, אני לא יודעת מה אני עושה שם. הוא נראה לי גבר, תקשיב, אתה גבר, לא בעיני. אוקיי, הבנתי. אני מקווה מאוד שזה עלייה. אוקיי, אייל, אור. לא דיברתי עם הלייב? אור, דיברנו על מה שבולפי שיסטר אמר לאייל. אני עכשיו הבנתי מה הוא אמר לו. כן, אני יודע, הוא אמר... כן, באמת! אני צורץ, אייל. יואו! הוא כמעט זה היה אחד טריק שוט, אבל עכשיו הוא פשוט יכול לשוט. אני עשיתי לך טריק שוט. עכשיו גם אני. אייל! שתוק אותה בלייב, שתוק אותה בלייב. שתוק אותה בלייב. אייל, לא מגיב, אלא איש לא בצ'אט. אלא, רגע, שימו שנייה. אני לא מבין למה ב-RP אין גיים צ'אט, אבל פה יש. איזה סתום זה. אם היה גיימצ'אט בארפי, לא היה לי בעיה לעשות, אבל כאילו היה לי יותר כיף לעשות, אבל... אם יחזור הגיימצ'אט... שתוק אתה בלייב, שתוק אתה בלייב, שתוק אתה בלייב! תקשיב איזה כאפה אכלת! הנה גם כן אתה מוצפי כמה. אה, אוכל כאפה בלייב. כאילו, אבל אני לא עצבני, שלום. הנה הוא הפינטי. כן, היה לב לאפי. וואה, עשית שאתם המצריח כזה, הגרוע הזה, זה... לא, הוא פילה, אתה לא יכול להגיד. ואז עושים ארפי קצת? מורטיס, שעה, אבל אור. מורטיס, יש לי רעיון! בוא ניכנס לארפי, שכבר אנחנו מחולקים ל... עוד שעוד גם לא רוצה להגיד. מורטיס, מורטיס, אפשר להיכנס לארפי שכבר שאנחנו מסודרים בגיימצ'אט ובפארצ'אט, ואז אולי זה כבר ייתן. מה זאת אומרת? לא, לא נגיד שעה, שעבירו לי פעם, ואז יהיה פסדר. נגיד, בוא נתחלק עכשיו. זה לא יכול. שמעתי שאתה בלייב, שאתה בלייב. זה למה אכלת 162. אייל, בכל זאת הסתכלתי עליך. שתוק אתה! אייל, הוצאת את הראש, ראיתי לך את הסלארץ. שתוק אתה! וואו, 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 תרגיע. אני לא בטוח שיש לך עוד אילי. אייל, אתה יכול להרגיע קצת? שתוק אתה בלייב, שתוק אתה בלייב. היי, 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 תירגע, תירגע. אור גם כן פגוע. תירגע, אתה בלייב, לא יודע מה זה קשור אבל, אוקיי. מה? סתיים אחד, סתיים אל אחד. אחי, זה פוקס, רגע, חשבתי שאני סייג את זה. לא, סתיים אל אחד, שלוש אל אחד. שלוש על אחד, שלוש על אחד. אני לא הייתי עליך. שלושתכם יריתם עליי, פשוט. אני לא יריתי בך. כנסו לבוקס פייט מי ש... איך רציתי לקפוץ עליו לעשות לו טריק שם. אור! מה? אור! אפשר להיכנס? יא, סיום, נגיד דקה איתכם. חבר'ה, זה היה הלייב של היום, נתראה בפעם הבאה.